What? Hey. Oh, yay! Yeah! ברוכים הבאים לפרק נוסף של רעיון בציור. אני ג'וש, מורה לציור ומדריך להתפתחות אישית ויצירתית. איתנו כאן היום אורחת מיוחדת ויקרה לליבי, תמי בצללי. תהנו מהפרק. מה שלומך, תמי? מעולה, תודה שהזמנת אותי. איזה כיף. אז אני ישר אצלול לשאלה הראשונה. השאלה הראשונה היא ככה. תמי, ספרי לי על עצמך, מה את אוהבת לעשות, ומי הם האנשים שאת מבלה איתם ביום יום? טוב, קודם כל נתחיל בזה שאני בת 70, אז יש לי שובל ארוך מאחוריי של מי אני ומה עשיתי ומה כל זה. אבל אני אקצר, אני אגיד שבאופן כללי, בערך 40 וכמה שנים מהחיים שלי, עסקתי בעבודה שלי, לימדתי איור ורישום ופיסול וכל מה שלא קשור בצבע, שהוא אמנות פלסטית. ואיירתי ספרים ועשיתי משפחה וכל השתיק הרגיל, ולימדתי במוזיאון ישראל באגף הנוער באיזה 40 שנה, ובבצלאל לימדתי איזה 20 שנה במחלקה לאנימציה, וכל הזמן לימדתי רישום ואיור, שזה קשור יחד, גם פיסול. ויצאתי לפנסיה לפני 4 שנים, ומאז אני גם כותבת. אז עד היום יצאו לי 2 ספרים, בכמה שנים האלה שאני בפנסיה, 2 רומנים, שאני מאוד גאה בהם. אני באמת מתעסקת עכשיו הרבה בכתיבה, ואני רואה בזה המשך מאוד טבעי מהאיור, כי גם האיור מספר סיפור. כן. זהו, פחות או יותר. יש לך עוד משהו שאתה רוצה לדעת? זה נשמע... מה אני עושה היום? זה מה שאני עושה כן, היום. נכון. כותבת ומאיירת. כן. אגב, עשיתי בשנים האחרונות, ב4 שנים האחרונות, חוץ מזה שכתבתי 2 רומנים, גם איירתי 3 ספרים, 3 ספרי ילדים. וואו, איזה ספק. כל זה בשנים האחרונות? כן, אני חיכיתי לפנסיה כל החיים בשביל שיהיה לי זמן לעשות את הדברים שאני באמת אוהבת, כי גם אני אוהבת ללמד, אהבתי מאוד ללמד, אבל בסדר, זה הספיק. אני עכשיו רציתי לעשות יותר כתיבה. כאילו, רוב החיים שלך בעצם היית עסוקה בללמד אנשים איך לרשום ולצייר ולאייר. כן. מטורף. יותר התעסקתי באיך לקשר להם את האיור, את הרישום, לקשר את זה עם החיים. זאת אומרת, זה באמת לאנשים שזה היה בנשמתם לדעת לרשום, כי הם באו ללמוד את זה. ואם הבנתי שאם אני מקשרת להם את זה לחיים, זה נעשה יותר מובן. וואי. למשל, היחס לטעויות, נגיד. עשיתי קו, וזה לא, אנחנו רגילים תמיד, לפני שאנחנו מתחילים בכלל לקחת עיפרון, אנחנו לוקחים מחק. כי בטח נעשה טעות, אז נמחוק. אז כאילו, כל היחס לטעויות, כמו בחיים. התחתנתי פעם אחת, וזה היה טעות, אז עכשיו בואו נזרוק איזה צידה, נתחיל מחדש, משהו אחר. עכשיו, הבנתי שאם אנחנו דוחפים את הטעות הצידה מהחיים, מתחילים משהו חדש כאילו, רוב הסיכויים שנעשה את אותה טעות. בעוד שאם אנחנו חיים עם הטעות ולומדים ממנה ומתייחסים אליה בתור משהו שלא מבינים, לא טעות, משהו שלא מבינים,
אז הפעם הבאה היא מכלילה את זה בפנים, והיא נהיית הרבה יותר עמוקה ועשירה, וגם הרבה יותר נכונה, גם הרבה יותר זורמת. מאוד קשה למחוק דברים מהחיים, לא, כמעט אי אפשר, זה תמיד יהיה שם, זו שאלה אם אנחנו מחבקים את זה או דוחים את זה. שני דברים שנותנים תוצאות שונות. כן, ואת לגמרי אז במקום ככה של לימדתי החיבוק. כן, אז ככה לימדת וככה גם את חיה. את כאילו, ככה גם אני חיה, כן. כן, אני חיה עם כל, החיים שלי מלאים הרבה יותר טעויות מאשר הצלחות. או, מדהים. כן, זה של כולנו, אבל אתם לא עם המעטים שמודים בזה, ככה אומרים את זה. מעולה. וואו, תודה תמי. אחלה פתיח. אמ, אז אמרנו שאת מציירת, את מציירת עוד לפני שאת מלמדת? כאילו, כמה זמן את מציירת? ואני רוצה גם להוסיף עוד שאלה, ומה זה ציור עבורך? אני מציירת מאז שאני זוכרת את עצמי, כמו כל, יש איזו תשובה מפורסמת של פיקאסו, שאני לא יודעת של מי, אני מציירת בדיוק, התחלתי לצייר בדיוק מתי שאתה התחלת, מתי אתה הפסקת, אני לא הפסקתי, אני כל הזמן מציירת, ואין לי הרגשה של התחלה באף מקום, זאת אומרת היה לי קשר, עד שהגננת שלי נפטרה לפני כמה שנים, הגננת שהייתה לי בגיל 3, וואו. הייתי איתה בקשר עד לפני כמה שנים שהיא נפטרה. מה? כן, היינו חברות מאוד טובות, והיא הייתה גננת שלי, ו... והיא אמרה, תמי, תמיד את ציירת נורא יפה, תמיד, בגיל 3, תמיד ציירת נורא יפה. אז אני לא יודעת אם ציירתי יפה, כי אמא שלי לא שמרה ציורים מהגן, כן. אבל ציירתי, ציירתי הרבה, יש ילדים שמציירים יותר, זה כן. יש ילדים שמציירים יותר מילדים אחרים, אז יש לי נכד כזה, שבגיל 15 הוא כבר אנימטור, כי הוא אף פעם לא הפסיק, הוא רק התפתח בכיוון שהוא רצה. זהו. מדהים. וואו, אני ממש מקנא בגננת שלך, שהיא זכתה לראות את הכתבים הראשונים שהנחת על הנייר. וואו, כן, זה, זה מדהים, אני ממש אוהב אני יכולה להבטיח לך, ג'וש, שהם לא היו שונים משל כל ילד אחר, כאילו, בית ועץ וזה, אבל אני זוכרת שבגיל די מוקדם התחלתי לצייר גרוטסקות, התחלתי לצייר קריקטורות ותמיד חשבתי שזה בגלל שאני לא יודעת לצייר נכון, אני לא יודעת לצייר אמיתי, זה יצא לי טעויות. כן. אז מראש עשיתי כבר דברים מוגזמים וכל מיני, כאילו בכוונה, בכוונה. אז הרגשתי שאני עובדת על אנשים, שזה לא באמת שאני מציירת יפה, אלא, אלא שאני עובדת על אנשים שהתפעלו, בעוד שבאמת אני לא יודעת לצייר נכון. וואי, משהו כזה, וזה אני חושבת שמשם צמחתי כמאיירת. כן. רק הרבה יותר מאוחר, כשהתחלתי ללמד רישום, רק אז באמת התחלתי לרשום מהטבע, לרשום טוב. כאילו, הרשית לעצמך שם. פה, פה כשהדגמתי איך מתייחסים לטעויות, אז יכולתי לעשות אותם בשקט, כי זה היה דוגמה. הבנתי. אז דווקא המסגרת של השיעור כאילו אפשרה לך. שמה? המסגרת שעכשיו את מורה ואת מלמדת, זה כן, כאילו אפשר לך כן, את הנה המקום. גם אני עושה טעויות, אני המורה, הנה תראו, וככה למדתי לרשום טוב, אני חושבת אני גם אמרתי את זה הרבה לסטודנטים, אתם יכולים לרשום הכל, אין שום דבר שאי אפשר לרשום, אין דבר כזה, זה, זה לא בשמיים, זה הכל כללים מאוד פשוטים, ואחר כך זה השקעה, נשמה, התבוננות, אבל שום דבר שהוא תלת-ממדי, כאילו בעולם שלנו, הצבעוני, אין דבר כזה שאי אפשר להפוך אותו
שחור לבן ולדו מימד. אין כזה דבר. כן, אז זה הכל עניין איך לפתח את האשליה, איך לעשות את המניפולציה. אנחנו מניפולטורים. כן, יפה. מניפולטורים, כן, אני מסכים איתך, כל מה שאנחנו יכולים בעצם לראות, ואפילו יותר מזה, כאילו זה בעיני רוחנו, זה גם מה קורה בתוך המוח שלנו, וזה זה למה אני כן, חושב יש שתי שיטות, יש שני דברים. כשאתה בא לצייר, אז אתה יכול לבוא משני זה. או יש לך בראש משהו שאתה רוצה לצייר, ואז אתה לוקח את הדף ואתה מתמודד עם זה שזה יוצא לך כמו שרצית, או לא יוצא לך כמו שרצית, וזה אותו דבר, זה כאילו, אז אתה מתמודד עם זה ואתה זורם עם הטעות, כן עובד עליה, כן מבין אותה, וזה לאט לאט נהיה, או שאתה בא, זה הרבה קורה, זה רוב הזמן, אצלי זה שאין לי מושג מה אני רוצה, ואני מתחילה והנייר אומר לי מה אני רוצה. וואו, אני מאוד כשאני מתחבר. מאיירת ספר ילדים, אז יש לי דמויות, אני כאילו, נגיד, אז אני עושה את הקנגורו, אז אני אומרת, הקנגורו, הדמות של הקנגורו, אני בודק, מחפשת אותה, ובסופו של דבר, אני מוצאת אותה, אבל אז אני צריכה לצייר אותה מכל זווית אפשרית, שהיא תהיה אותו קנגורו, אבל אני כבר במסע היכרות איתו, אז כשאני מכירה אותו, אז כבר אני יכולה לצייר אותו גם מלמעלה, מלמטה, משוכב, אני יודעת מה, זוחל, כל מיני, פה, כי אני כבר מכירה אותו, אני מתיידדת איתו, אבל עד שעשיתי את זה, הייתי צריכה את הדמות, אז לא, היה לי בראש משהו נגיד, ורציתי שזה יהיה כמו שהיה לי בראש, ותוך כדי עבודה גם הבנתי שהראש שלי די מוגבל, שיש אפשרויות לעשות אותו הרבה יותר מעניין ממה שהיה לי בראש. כי זה קשה מאוד בראש ואיך גילית להבין את את זה? כל המורכבות של רק כשרואים את זה קורה, אתה יודע. כאילו, תוך כדי התנועה, תוך כדי שחיפשתי כן, לו על הדף, זה כזה, בדיוק, בדיוק. כן, אז מה שזה אומר זה שאולי אולי 90% מעבודת הרישום היא עבודת הקשבה. וואו, הקשבה, מה הדף אומר? מה הוא אומר? לא, לא לכפות עליו, לא לבוא עם איזה משהו, כי תמיד אתה תחנוק משהו. אתה שם, זה דבילי, כי גם הדף זה אתה וגם אתה זה אתה. זה הכל אתה. כן, אז אתה מקשיב, אתה רק עשית איזה חיץ כזה, הנה דף, הנה אני, ועכשיו אנחנו בדיאלוג, ואנחנו מקשיבים זה לזה. גם הדף מקשיב לי, כאילו הוא אומר לי משהו, אני אומר לא ככה, ככה, קצת ככה. והוא אומר, וואי, נכון, את צודקת, אז עכשיו ככה. משהו כזה. אז אנחנו כאילו במסע של, זה שיחה, זה דיאלוג. עד שבסוף שנינו מרוצים מהתוצאה, גם הדף וגם אני. וואי, מדהים. אז אמרנו, שניהם זה אני, אז באמת דו-שיח עד להגיע לאיזשהו מקום שאנחנו מסופקים ממה שיש לנו. נכון, שיחה עם עצמי, כן. ומה קורה אם אנחנו בסוף השיחה לא מגיעים להסכם? אז הולכים לישון, קמים בבוקר, אולי משהו אחר. אני למדתי באמת, וזה דבר שרק לאחרונה, כי זה בא עם הגיל, מהמם, אני חושבת, אצלי זה בא עם הגיל, כן. שהבנתי שלהניח לדברים בלי להתעקש להבין אותם, זה לא פחות חשוב מאשר לדעת. כי אני לא יודעת משהו ואני מניחה אותו בצד עד שהוא יבשיל, עד שהוא יבוא אליי בצורה אחרת שאני כן אבין אותה. זה עם הכתיבה קורה לי הרבה, וזה בגלל שזה אותו דבר, אז הבנתי שגם עם הציור זה ככה, אני עושה על זה משהו, אני לא מבסוטית מזה, והאינסטינקט הוא להתחרע, להגיד לו יאללה תהיה כמו שאני רוצה, תפסיק לעשות ככה, תעשה ככה, תעשה ככה, והדף לאט לאט
משחיר, מתכמת, אני לא יודעת מה קורה, והתוצאה היא די מחורבשת. ואני הבנתי שכשמתחיל התהליך הזה, זה כמעט כל פעם קורה, זה לא, אף פעם, תמיד אני מגיעה לאיזה שלב בציור, תמיד, איזשהו שלב ולפעמים זה קורה הרבה פעמים במשך ציור, ש, שאני אומרת, את מי זה מעניין? זה לא בסדר, זה מגעיל, זה לא טוב, אני כאילו נהיית שופט עליון, אם אני לא נרגעת ואומרת, טוב, אני מניחה את זה בצד, אני יכולה לחנוק הרבה דברים באיבם. כאילו, אה, זה כמו שאתה נפגש עם מישהו, נגיד ראיון, נגיד בעבודה, אתה בעבודה, אתה עובד עם אנשים, יש בן אדם שאתה לא סובל אותו, וזה כנראה, הרבה מזה זה כל מיני, הוא לוחץ לך על כל מיני טריגרים שבכלל לא קשורים אליו, זה דברים שהיו בעבר, נגיד השם שלו, זה כמו שם של מישהו שלא סבלת פעם, כל מיני דברים כאלה, שהוא עושה, יש לו דרך לשתות את הקפה בצורה שאתה לא יכול לסבול את זה, משהו כזה. עכשיו אם הנטייה הטבעית היא, יאללה, אני לא סובל אותו, אני כמה שיותר לא אתקל בו, אתרחק, לא יודעת מה. ואז אתה מתחיל ללכת, יש הרבה שטחים בעבודה שאתה לא ניגש אליהם, אתה לא מפנים אותם בגלל שההוא נמצא שם, במקום להניח את זה רגע, לחשוב רגע, זה בטח שטויות של עצמי, לא תמיד, לפעמים זה נכון, אבל לפעמים זה, ואז אתה נותן לזה כאילו צ'אנס, אתה אחרי כמה זמן, אתה מתחיל לדבר, אתה מגלה שם עולם שלם שהיית מפסיד, היית מפסיד פשוט. כן. שהוא מעלה לך, שהוא מדבר איתך, שהוא מדבר כמו שאף אחד, בגלל שהוא גם כזה נראה לך מוזר קצת בהתחלה, דווקא זה מעניין וזה מעשיר וזה כן. קורה המון בחיים. אז אני למדתי, כשאני מניחה לדברים, אז אחר כך כמעט תמיד הם חוזרים אליי אחרת, ואם הם לא חוזרים, אז הם יישארו בצד לנצח, מה לעשות? לא הכל צריך ללכת. כן, גם זה קורה. אנחנו באמת לא יכולים הכל בסוף. אבל כן, התהליך הוא המעניין, התהליך גם ההקשבה הזאת שיש לך לדעת לתת זמן, המנוחה הזאת עוזרת. כן, והדבר הזה של אם משהו יוצר אצלי איזשהו גירוי אצל בן אדם אחר, זה דברים קורים אצלי בחיים, כן. כנראה. ודווקא אם אני אתקרב ואני אגלה משהו אחר, זה יכול לשנות לי משהו בתפיסה. קצת משהו שחשבתי שאני יודע, אז פתאום הוא ייפתח חזרה לכזה... תראה, ג'וש, זה נורא דומה לרעיון הזה. הרעיון הזה, תראה, הרבה אתה מוציא ממני תכנים בגלל שאתה מקשיב. כן, ו, ואחרי שאתה חוזר על זה, אני מבינה שבאמת שמעת והבנת, אז השיחה מתפתחת, היא עולה, היא יוצרת עוד ועוד תכנים. כן, ואני לומדת ממך, כי באמת אתה מקשיב, אתה מאוד מקשיב, אז אני לומדת את זה ממך, ואתה ממני את לא יודעת מה, כל מיני דברים שאני אומרת נוגעים לך, וזה, ורואים את זה רואים את זה רואים את זה כמו שרואים על הדף את התוצאה, רואים את זה פה בתנועות של הבעה של הפנים, זה אותו דבר, זה הקישור לחיים, שזה כל הזמן דומה. כן, ממש. אני כזה אשים רגע סוגריים, כי תכלס הצופים לא יודעים, אבל אני פגשתי אותך לראשונה ב-2013 בבצלאל, את היית המורה שלי לרישום, וכתבתי על זה פוסט שבינתיים רק את קראת, אני אפרסם אותו בהמשך, רק כדי להגיד שבאמת תמי היא הבן אדם שהכניס אותי, שחיבר לי את העולם הזה של הציור לחיים האמיתיים, שפתאום הבנתי גם מה שאני מצליח להפיק, גם מה שאני מתעסק איתו, מה שמעניין, הכל נמצא שם בציור, וגם התהליך עצמו, הכל שם. אז מאז כשנכנסתי למסע כזה בתהליך,
של לגלות עוד קצת על עצמי דברים, ולעבוד על עצמי על המון דברים, ואני עוד עושה את זה היום, כן? זה משהו שהוא מרגיש לי אינסופי, ומרתק. כן. אז תודה לך על זה. זה באמת, גם השיטה שבה אני מלמד היום, זה הכל מאוד מאוד מושפע מתמי. אה, כמו שכתבתי בפוסט, תמי היא אמי הרוחנית, ואני מחזיק בזה. וואו, אוהב אותה מכל ליבי. אז זה המותק. כן, אה, סליחה אם הבכתי אותה. אה, אז אני רוצה שתספרי לי על רגע מכונן בתור ציירת, ושהרגשת כזה שהציור שלך אולי קפץ מדרגה פתאום הבנת משהו, איזה אסימון נפל, או לא יודע, משהו שם השתנה. היו לי הרבה כאלה, אבל אני אגיד לך רגע מכונן, כשהייתי בת 10, הייתי בת 10, זה גם קשור לרישום, אבל זה לא, לקחתי, היה איזה טרנד כזה שמפסלים בסבון. אוקיי. לוקחים סבון כזה, היו סבונים כאלה, קוביות כאלה של סבון, מדהים. האנשים היו עושים עם זה כביסה, בדור שלי. אלה, וואו, כן, הוא מכיר את זה אז מהסרטים. כן, ואז עם האולר, כי אני נורא אהבתי אולרים, אבא שלי הביא לי אולר שוויצרי כזה, שהחברות שלי אמרו, וואו, יש על זה צלב, זה לא של... ועם האולר הזה ניסיתי לפסל פנים. כן, עכשיו, וואו. אני לא אשכח את זה, היו לי כמה, כי תמיד אני אוהבת, כן. גם כשאני מצטערת, אני אוהבת שיש לי ערימה של דפים, זה לא רק אחד. אז היו לי כמה, ואני קלקלתי אותם אחד אחרי השני, ושום דבר לא יצא. וזה, וזה היה מתסכל, כי אני יודעת שהפרצוף בתוך הסבון, אבל אני לא יודעת איך להוציא אותו. אני לא יודעת. וזה, אז, וככה הלכתי לישון בלילה, מתוסכלת כזה, אבל לא מתוסכלת, כאילו, יש פה איזו חידה שצריך לפתור אותה. ואז חלמתי, וואו. באמת בחלום הבנתי שכדי להוציא את האף, אני צריכה לחפור משני הצדדים שלו. ואולי הכי טוב זה בכלל להתחיל מהפינה של הסבון, ולא כי אני ניגשתי אליו מעניין. מהדופן השטוחה, כמו שהולכים לציור, כן, כמו שמציירים, כאילו, אבל זה לא ציור, זה פיסול, זה צריך לצאת תלת מימד, אז כבר להיעזר, וחלמתי איך אני עושה את זה בסבון, מורידה את הפינה ונכנסת משני הצדדים של האף, וחופרת מתחת לאף כדי שהוא יצא, ואחר כך עושה את הסדק של הפה, וכאילו לאן אני... יואו, קמתי בבוקר, הבנתי ועשיתי את זה, ועשיתי וואו. ראש בתוך הדבר הזה, וזה היה קטע שאני לא אשכח בחיים, זה היה קפיצה, וזה מה שאחר כך ברישום בעצם זה בדיוק אותו דבר, כי מה זה לחפור בשני הצדדים של האף? זה לשים את הצל פה, ולתת לה אור, הנה כמו שפה, פה זה כהה, זה אור, אז אתה מקהה פה את שני החורים האלה נגיד, באיזושהי צורה כמו שאתה רואה אותה, וזה מוציא לך גם את הצל מתחת, אתה חופר פנימה, וזה מוציא את האף, וככה זה הכל פה, כדי להוציא אור אתה צריך לשים צל ממש על כן. ידו, כן. או ההפך, אם אתה נגיד עובד נגיד על אפור ואתה מוציא את האור עם המוחק, לא משנה, זה לא משנה, זה אותו דבר. אז אני פה קפצתי מדרגה רצינית, וזה קרה לי בגיל 10, אני זוכרת את זה בגיל 10, זה מטורף, כן. מדבר איתי. שהתחלתי, שאז כנראה התחלתי באמת לרשום יותר ברצינות, כי להפסיק סתם לצייר אינטואיטיבי, ולשים לב מה אני עושה, מה אני רוצה שיהיה, שאני רוצה שיהיה תלת מימד, אני רוצה לעבוד על האשליה הזאת, שמשהו יוצא, משהו נכנס, וככה. מדהים, זה בעצם כל הקטע של הרישום, ממש ככה. העומק. כן, העומק, המימדיות של הרישום, האשליה שדיברת עליה קודם, זה ממש זה. אז זה העסיק אותך כבר אז, וכבר היה לך, וואו, אנחנו מדברים 60 שנה אחורה, נכון? נכון. וואו, מטורף. לפני
לפני שנולדת פעמיים בערך. ממש ככה. וואו, מטורף. וואו. אבל אני בטוחה שאתה תחקור אחורה גם תגלה דברים שבגיל 10 פתאום, זה לא, אני לא המצאתי את זה. טוב, זה בגלל גם שאני ממש רואה היום ילדים, יש לנו אינסטגרם, יש לנו כל מיני טיק טוק וכל זה, אני רואה ילדים שיודעים דברים, יש להם המון ידע, שיודעים לעשות דברים שאני רק בגיל 50 התחלתי רק לחשוב עליהם, והם כבר יודעים, כי מה קורה? כל דבר שכבר נמצא ברשת, כל דבר שמישהו עשה, זה כבר ידע של מישהו, זה כבר אפשר להתקדם הלאה, לא צריך לחוות אותו, אפשר להתקדם הלאה. אז גם בהתעמלות, גם בכל דבר שהם עושים, בשירה, בכל דבר שקשור לאומנות, זה קורה. אז, אז, אז אני חושבת שהדור של היום הוא כבר מכיל בתוכו כל כך הרבה כבר דיסקים של עולם ומלואו. השאלה אם רק לצפות בתוכן וכל הרשתות החברתיות וכל זה באמת מפתח להם את היכולת, או שהם רק נותן אשליה של אני יודע איך זה. אני חושבת שאלה שהם לא רציניים וסתם, כאילו סתם עושים את זה לשעשוע, אז כמובן הם יישארו על רובד יותר שטחי, אבל אני מסתכלת על הנכד שלי למשל, הוא לומד מזה והוא הולך ומיישם את זה, והוא חוקר את זה והוא שואל אותי איך לעשות, יש לי בעיה, איך אני, הוא לא מסתפק באיזה תוצאה שהוא לא מבין, שהיא רק נותנת לו את היופי, הוא רוצה גם להבין את זה, ואז כשהוא מבין את זה, אז הוא עושה את הדברים של עצמו הרבה יותר נכון, אבל זה, אתה מכיר את כל התרגילים האלה, שהיה לנו חוברות, תעשו עיגול ועוד עיגול ועוד שני עיגולים, וייתן לכם דובי. כן, לגמרי. ככה עושים דובי, או כן, ככה עושים ככה, פי כזה, עם שתי עיניים יוצא לכם קוף. כן. אז יש כאלה שנשארים בזה, ויש כאלה שהם לא, הם הולכים לגן חיות, והם רואים באמת קוף, והם באמת מבינים מאיפה יצא הדבר הזה. אבל כן. הדבר הזה הוא השטחה, הוא סימבולי, הוא אייקוני, הוא כמו סמיילי, זה לא באמת פרצוף מחייך, שזה הרבה יותר עומק. הפרצוף מחייך, בשביל לעשות אותו מחייך, אתה צריך שיהיה בו המון עצב גם. המון המון עצב. אחרת אתה לא תבין את החיוך כמשהו מאיר, יוצא דופן, כי הוא רק עומד בניגוד לאיזה משהו אחר. בפנים עצמם. כי אם כל הפרצוף מחייך ואין בו שום דבר אחר, אז זה יוצא שטחי, נורא. ואין בזה עומק. כאילו, צריך את הקונטרסט, שיהיה לזה משהו. אז זה נכון, אז בגלל זה צריך, הרבה אנשים צריכים מורה טוב, מורה שהם מאמינים לו, לא מורה טוב, מורה שהם לוקחים ממנו דברים שהם קצת מעבר. אז לא הכל אפשר ללמוד לבד מהאינטרנט, אפשר ללמוד הרבה טכניקה, באמת, אפשר המון לקצר תהליכים, כי ברגע שאתה יודע את הטכניקה, אתה יכול ליישם אותה ולפתח אותה ולעשות איתה את הדברים שיש בהם עומק, הרבה יותר מהר, מאשר אם היית צריך מההתחלה את הכל. אז זה מקצר, כן. זה באמת מקצר, וזה באמת מקדם אותך הרבה יותר מהר. כן, זה סוג של חיזוקית. ואיפה המורה נכנס בעצם כאן? למה חשוב בעצם אתה מבקש אותו, אתה הולך לחפש אותו. זה לא משהו נתון, יאללה, ניכנס, נראה. כי זה יש באינטרנט מלא. כן. אבל יכול להיות שאתה הולך לבצלאל, כי אתה שמעת שיש שם את זה ואת זה ואת זה. אתה אוהב את מה שהם עשו, אז אתה מבין שאתה מתחבר לאיזה דבר אצלם. ואם יש לך מזל, כי זה באמת הרבה מזל, אז זה גם מישהו שיודע להסביר את זה, ולתת את זה. לא תמיד זה קורה, אבל כשזה קורה, זה סוג של קסם. מסכים, חוויתי את זה.
אוקיי, סבבה. קטע של מחמאות זה מביך, אבל סליחה, סליחה. פשוט אני רואה אותך, יש לי כזה כוכבים בעיניים. אני היה לי מורה כזה, קראו לו יוסף הירש. הרבה תלמידים קיבלו ממנו השראה, דווקא בגלל שהוא לא כל כך לימד, הוא רק דיבר את עצמו לדעת, כאילו. הוא דיבר, ואני לא זוכרת שהוא תיקן לי משהו או הראה לי משהו, לא, אני רק שמעתי אותו מדבר, וזה מה שלקחתי ממנו לרישום שלי ופיתחתי. כי גם כן הוא היה מאלה שאין להם אלוהים, כאילו, אין להם את הכללים האלה, יש להם אבל את הערכים, יש להם ערכים. אתה תהיה, תחפש את האמת, אל תיכנע למייק ביליב, לכל מיני דברים שנראים לך חכמים. תחפש את החוכמה שלך, משהו כזה. וטכניקה, זה הכל. אז לא צריך בשביל זה שיתקנו לך את הציור ושיראו לך איך זה נכון ואיך זה לא נכון. משהו כזה. כן, כן, נכון, יפה. וואי, זה כאילו יושב לי כל כך הרבה דברים פתאום על ההיכרות איתך והקונטרסט עם שאר המורים, שדווקא היו מאוד הקטע הביקורתי היה חשוב להגיד מה נכון ולא נכון, ואצלך זה תמיד היה סוג של יותר ביד ביד כזה. בוא נצא לטייל ביחד כזה, וזה בוא נלך לטעות בשדה. כן, ממש ככה. כן. זה גם לא צריכים ללמוד רישום דווקא בשביל לדעת לרשום, אפשר ללמוד פיזיקה. כי באמת בעומק של כל דבר נמצאים אותם הדברים בדיוק, שהם הופכים להיות ביטוי. כן. אני חושב את בטוח מכירה את ליאונרדו דה וינצ'י בקטע הזה, דיברת על פיזיקה, ציור. נכון, נכון, נכון. הנה, השראה. כל הזמן באים אליו בטענה שבעצם הוא אף פעם לא גמר איזה ציור, ואי אפשר להגיד, הנה, ציור, ליאונרדו דה וינצ'י יש לו איזה סיגנון. כי הוא בדק המון דברים, עניין אותו משהו אחר, עניין אותו איזה עיקרון. והוא מצא את העיקרון הזה, הוא חיפש את העיקרון הזה בכל דבר שהוא עשה, במכונות, בפורטרטים, בשמן, בפיסול, בזה, הוא חיפש את העיקרון הזה. ומשהו יוצא משם, אתה לא יודע להסביר אותו, אבל יוצא משם איזה עוצמה, איזה אמת, איזה משהו שהוא חווייתי, ואי אפשר להסביר אותו. נכון. אני לא יכולה להגיד שהוא צייר מעולה או לא צייר מעולה. זה כבר הסכם, נראה לי כולם מסכימים, עם מונליזה הוא ניצח את כולם. הוא נכנס לטופ הראשון ונשאר. כן, וגם, אתה יודע, ברגע שאתה מסתכל על המונליזה, אני לא יודעת, במקרה זה יצא, אתה יכול להגיד, רגע, מה כל כך ציור קטן, אני מסתכלת עליך בזה, אבל אתה בודק את זה באמת טכנית, אז אתה רואה שאם אתה זה שינוי טיפה קטן בעיניים, שהם לא אותו דבר בדיוק, והם לא בדיוק copy paste, אז יוצא שאתה רואה אותה מסתכלת עליך מכל כיוון, זה לא תורה כזאת גדולה, כן. אבל אנשים מנסים להסביר למה הציור הזה כל כך מיוחד. ענק, אז הם מוצאים כל מיני דברים, אחר כך הם מתחילים, זה לא אותו הנוף מפה כמו מפה, אתה מכיר את כל הדברים שאומרים עליו מונליזה, ואני יכולה להראות לך 1000 ציורים אחרים שהם לא פחות מדהימים ממונליזה, והם לא, זה משהו של פתאום שנפגש ביקום עם איזה צורך של אנשים, ואז זה מתלבש על זה. אבל זה לא, יש לו ציורים, יכול להיות המדונה של הסלעים, שאני השתגעתי ממנו, הרבה יותר מאשר הפורטרט הזה. כן.
ואני לא יודעת להסביר למה. יש שם משהו רוחני שהוא מעבר, משהו רוחני, ואתה לא יכול להסביר את זה, כי אם תסביר את זה, זה יהפוך להיות פטנט, וזה שוב יהיה גשמי, גשמי. Mm. אז, וזה לא מה שאנחנו מחפשים. אז אין ברירה, רק ללכת לתוך עצמך, ולחפש את הדבר הזה אצלך. לא, אין בזה פטנטים, אין פטנט. Mm. זה כאילו להיות בקשר עם עצמי אתה יכול לקבל את הדבר הזה גם מעבודה מופשטת לחלוטין, כן, שאין בה בכלל שום דבר שאתה יכול להבין מבחינת הצורה. כן. לא, זה כאילו לא אייקונים, זה יותר משהו חופשי כזה. נכון, כן, נכון. אנשים מוצאים את עצמם הרבה, כאילו ראיתי הרבה פעמים במוזיאונים וכאלה, דווקא הרבה אנשים תוהים מול יצירות כאלה מופשטות. מה כל כך, אבל אם לרגע אחד הם עומדים ורק מקשיבים ונמצאים עם היצירה, לא תמיד, אבל לא כל זה, אבל תעמוד רגע מול ג'קסון פולוק, תעמוד מול הדבר הזה, שאתה ממש סתם אתה זאת, אתה עומד שם כמה רגעים, פתאום כל הציור מתחיל לבוא קדימה, אחורה, יש שם איזה עומק שאי אפשר לראות אותו, צריך להרגיש אותו, כן, ואי אפשר להרגיש אם לא עומדים רגע, אם לא עומדים 20 דקות, לעמוד, לתת לזה, צריך להשקיע בלהבין, בלהבין צריך להשקיע. אני לא מבין, אז אוקיי, אם אתה רוצה להבין, חשוב לך להבין, תשקיע. מה זה השקעה באמנות? תעמוד רגע ותהיה עם זה. ותנסה לסוג של מדיטציה, לקלוט משהו, כן. וואו. ופתאום הפשטתי למה בתיכון, שהמורה שלי אומר לי, כאילו הוא היה מזהה משהו שלא יושב טוב, הוא לא אומר לי, הוא לא מוכן לגלות לי. כזה הוא אומר לי, אוקיי, איך תסתכל על מה שעשית? והוא נותן לי לעמוד גם שיעור שלם, של 40 דקות, הייתי צריך לעמוד ולטחון לעצמי את המוח, מה פה לא עובד לי, איך אני עושה את זה יותר טוב. זה, עכשיו אני מבין יותר טוב, למה זה חשוב. כן, ותחשוב ג'וש, היום הכל מהר, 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 זה בדיוק, מאוד בגלל זה קשה זה כל לנו. כך זהב, מה שאת אז מי אומרת פה. שעומד זה האנשים האלה, זה האנשים האלה שיש להם פוטנציאל להיות אחרי זה השראה לאחרים. אז אף פעם לא היו הרבה כאלה, כן, אף פעם לא היו הרבה, אז הכל בסדר, כן. אני, הכל בסדר. בפנטזיה שלי, אני עדיין אני רוצה למשוך כמה שיותר אנשים להיות כאלה, שכולם יציירו. זה אני, נכון, כי אני מבינה אותך, גם אני רציתי, אבל אני הבנתי שמספיק לי באלה שבאים, שרוצים, אלה שרוצים, אלה שאתה מכניס להם לראש שהם רוצים, לא תמיד, לפעמים יהיו כאלה שיתפסו, אבל לא תמיד, ואתה צריך להיות מוכן ולקבל את זה שלא לא כולם, אולי הם יתפסו על כדורסל או על משהו לא פחות חשוב להם, אתה יודע, כן. לא פחות חשוב. פשוט העוצמות של הציור ואיך שזה מבטא את הסובייקט שלנו, את הנפש שלנו, מי שאנחנו, גם את ההבנה שלנו כלפי זה הדברים. מיידי, זה מיידי, זה כן, לא לוקח את ישיר. הזמן. זה אפילו כל יותר דבר משפה. שהוא ויזואלי, נכון, נכון, נכון. כן. בגלל זה החשק שלי לצעוק את זה לעולם, זה כזה, היי, זה הכי מטורף שיש, תעשו את זה. זה נהדר, זה משהו אצלך. כן, אתה מורה, כן, מתחיל אתה להיות. מורה במובן האמיתי, שאתה יודע, אה, כן, אני מאוד מקווה שהתקופה הזאת, ש, שהיא נורא נורא קשה, אה, שהיא תעמיד אנשים מול באמת מה חשוב ומה לא חשוב, וכמה שהחינוך הוא חשוב, וואו, וכמה שחשוב שאנשים שהם יודעים שיש להם באמת מה לתת, שהם יתגייסו לזה, לא פחות ממה שהתגייסו לחלק אוכל לחיילים. אתה יודע שעוד מעט לא נצטרך את האוכל לחיילים, אבל כן נצטרך את המורים. את המורים. לגמרי. אז
אז אני נורא מקווה כי תמיד תקופות מאוד קשות הביאו לאיזה פריחה רוחנית, תמיד. זה נכון. תמיד כאילו שאתה יורד הכי למטה או משהו מקום מאוד קשה, זה כן, פשוט כזה התפרקות. הכי מגפות, הכי מוות, הכי מלחמה, הכי דם, הכי זה, הכי כן. פצצות. הביאו לנו, אתה יודע, הכי פרויד, הכי תורות מדהימות ששינו את העולם, באמת, הכי פילוסופיות, הכי זה, הכי, כן, רנסנס, מאיפה הוא צמח? הוא צמח מתקופה הכי חשוכה, ארוכה, כן, ממש. כן, בעיניי האמת היא הרנסאנס וכל מה שבא אחריהם, כל כן, האימפרסיוניסטים וכל זה, זה התקופות הכי יפות שיש. כן, נכון. מבחינת האומנות. זה... וגם היום אני חושבת, גם היום יש את הפוטנציאל הזה, כי הוא דיגיטלי והוא זה, אבל אני מסתכלת לפעמים על עבודות, על סרטים, על קולנוע, על דברים שהם, אין, אין סוף להשראה ולמסרים החשובים שהם מביאים. כן, לא הרבה, לא כולם, אבל יש, ואני מקווה מאוד שיהיו הרבה יותר גם. כן, היי, אני מגיע איתך לנו. בצבאות ממש, ממש, ובאמת, באמת אחרי תקופות קשות כאלה, אנחנו יכולים אפילו לצפות לקבל הרבה דברים כאלה, תוכן איכותי, שיעזור לאנושות קצת להבריא, ולהחלים את הפצעים. אה, טוב, יש לי את השאלה האחרונה, אוקיי. שזה... טוב, בוא נשאל אותך את זה ככה. איך הציור משפיע עלייך ועל הסביבה הקרובה שלך? זו שאלה מאוד פשוטה. קודם כל, יש לנו פור על אנשים אחרים, בתור אנשים שמציירים, יש לנו פור. כי אנשים נורא מתפעלים מאנשים שיודעים לצייר. נכון. וואו, איך עשית את זה? יואו, וישר יש לך כבר, אתה מקבל על ההתחלה טונות של אהבה, הערצה, אני לא יודעת מה, דברים כאלה. אז אתה יוצא לעולם כבר עם, אתה יכול להיות הכי מפגר ונכה ולא יודעת מה, רגשית ולא יודעת מה, לא יודעת, זה לא יפה להגיד את זה, אבל אתה יכול להיות הכי בן אדם סתמי, אבל אם אתה מצייר, וואו, קנית את עולמך. אחר כך מתברר שאתה כנראה לא כזה סתמי, כן, אם אתה, אם אתה כל כך יודע לצייר, אבל הציור הוא ישר גורם סוג של הערצה, זה שאתה מצייר טוב. אז אני חושבת שמאז שאני ילדה קטנה, אני נהנית מזה, וזה גם הדלק, זה דלק, כי בסופו של דבר, אתה מצייר בשביל, זה דרך ביטוי, אתה אומר משהו, זה דרך של שיחה עם הסביבה. אתה צריך את הקהל, תמיד. אף אחד לא מקבל פידבק ומתפתח כמו שצריך. פידבק זה דבר שמפתח. אתה לא מקבל פידבק על ציורים שאתה שם במגירה. אז, אז הסביבה היא עוזרת לי מאוד להתפתח, כי אני מאוד התפתחתי מזה, למשל, שאימא שלי לא סבלה את הציורים שלי, אשכרה. אבל היא לא סבלה אותם לא בגלל שהם לא היו, בגלל שהם היו מאוד טובים, היא לא סבלה אותם, כי היא לא סבלה את מה שציירתי, את התכנים שלי, היא לא סבלה מוות ושחור ושחור לבן, וכל הזמן היא אמרה לי, למה את לא מציירת בצבעים? למה את לא זפרחים? למה את לא... תציירי את ירושלים, אתה יודע, היה לה כזה. היא באה לתערוכה שלי, ואני שואלת אותה, נו, מה את אומרת? כי הם כבר בגיל הרבה יותר מבוגר. אז היא אומרת, תמי, אני נהנית להסתכל איך אנשים נהנים, אבל אני לא יכולה לראות את זה. לא יכולה לראות. אז וזה פידבק מעולה, כי אני הבנתי שאני עושה משהו טוב. אם יש כאלה שלא יכולים לראות את זה, סימן שאני עושה משהו טוב בדרכי, כאילו. וואו. אז זה שום דבר, סך הכל
סך הכל היא אוהבת אותי, זה לא קשור בכלל, זה לא קשור, זה פשוט נגע לה במקומות ש... אז זה לא גרם לי להתחנף אליה, תאהבי אותי, כי היא לא צריכה, אני יודעת שהיא אוהבת אותי, אני לא צריכה לעשות לה פרחים בשביל זה. כן. זה מדהים שהיה לך כזה. כן, אז הציור הוא מאוד פיתח לי את האישיות, במובן הזה שקיבלתי פידבק, שאותו דבר אנשים שלא סבלו, היו הרבה אנשים שאמרו, וואי, את נוגעת בדברים שאני מזדהה איתם כל כך, ואת אומרת דברים, איך ציירת בדיוק את מה שאני מרגישה? כי הכאב והדברים האלה הם שייכים לכולם. יש כאלה שזה עושה להם טוב, יש כאלה שזה לא עושה להם טוב. אין מה לעשות. זה תלוי לקרבת ההתיידדות עם העניין. נכון, כן, נכון. כן, אני מאמין וגם הגנות זה דבר טוב. הגנות זה דבר טוב. אמא שלי הגנה על עצמה, אפילו כשזה היה הבת שלה, היא לא הקריבה קודם כל לשמור על עצמה. היא לא יכלה להסתכל בזה, כי זה עשה לה משהו לא טוב. אז, אז אני מאוד שמחה שהיא יכלה לא להסתכל. כאילו. אותו דבר אנשים אחרים. ולנודניקים שאומרים לך, למה אתה אז בסדר, אז אתה עונה להם ככה זה. יש הרבה נודניקים גם שמסתכלים על העבודות שלך. לא כולם במיוחד תורמים. שיש לך כבר כאילו ותק וחשיפה כל כך גדולה, אז בטוח מגיעים כל כך הרבה גם נכון, ביקורות. אבל גם זה גם מונע מנודניקים להגיע, כי בסופו של דבר מי שמגיע זה אנשים שרוצים להגיד לי דברים משל עצמם, באמת, מהזדהות. גם כשאני כותבת, אז זה כנראה לא רחוק מזה, כן? יש כאלה שלא יאהבו את הקטע הזה והזה ששמתי בספר, יש כאלה שדווקא הקטע הזה עשה להם את הספר, אתה יודע. כן, תמיד יהיה ככה. כן, צריך לדעת לקבל את זה ואת זה, שניהם טובים. דברי חוכמה. דברי חוכמה. ממש ככה, זה דברים אני מרגיש שאני ממש יפנים אותם רק בהמשך. אני עוד... סוף שאתה מקליט. איזה כישרון. ממש. בטוח גם לשמוע את זה כמה פעמים. אתה יודע, תלמידים, סטודנטים שהיו רושמים, רגע, תגידי את זה עוד פעם, כי אני רוצה לרשום את זה. אז הייתי תמיד אומרת להם, אל תרשמו, כי עוד רגע אני אגיד בדיוק ההפך. אין מה לרשום את זה. אוי, הניגודיות, כמה שהיא מבליטה את הדברים ונותנת משמעות לכל דבר גם יותר. טוב, אז קודם כל תודה רבה תודה רבה לך, ג'וש. על הכל. ועכשיו אפשרת לי לפטפט בלי סוף. וואו, גם צורך כזה. מרתק. כן, זה צורך מאוד אנושי, ואני מת על זה, ואני שמח שיש את הבמה הזאת לתת לאנשים כמוך לדבר. זה נראה לי ממש ממש חשוב. נהדר, נהדר. אז אנחנו נעבור לחלק השני, לחלק של הרעיון, את הציור של הרעיון בציור. עכשיו עשינו את הרעיון, עכשיו אנחנו נעשה את הציור המשותף. אני רק אגיד לצופים, הרעיון של הציור המשותף הוא לעשות ציור אילם של רבע שעה. אני אפעיל פה טיימר על הזום, ככה שיוכלו לראות את זה. ואנחנו הולכים לצייר. המגבלה היחידה היא שאנחנו בעצם עושים את זה בצורה אילמת. נשתדלים להימנע ממחיקות או קונטרול Z, כל מיני רפלקסים כאלה שאני מכיר אצל עצמי. ואנחנו מציירים על אותו דף. יש לנו אין סוף שכבות, אפשר תמיד להוסיף עוד שכבות, אין סוף צבעים, כלים יחסית מאוד פשוטים ובסיסיים. לא, אוקיי. זה לא מצייר לי. כי אתה אולי, הנה עכשיו אני רואה אותך. עכשיו זה מצייר לי, סבבה. כן, מדהים. אז אני אפעיל את הטיימר ואני אלך למחשב איפה שאני מצייר עליו. איך שמקטינים זה כמו בפוטושופ, אוקיי. ממש ככה, כן. טוב. אז אני אתחיל? יאללה, תתחילי, אני אני מצטרף. מתחילה, אני בשחור.
מגניב. יאללה. אין לי מושג מה אני עושה. אני מצטרף אלייך לזה. אני רואה שכבר השארתי את העכבר, אוקיי. יאה. וואו, זה הר. אנחנו בקטע של מנהרות. מעניין למה. מעניין, כן. אף אחד לא יודע מי זה מי, נכון? רואים שזה אתה. רואים נכון. שזה אתה. רשום השם על כן. הקורס, מה שאנחנו אז נמצאים. גם אתה רואה את השם שלי? כן, כן, אני רואה את לא עמי, רואה כן. אותו. או, זה החטופים חוזרים הביתה. יש פה גם כלים קצת, הנה, יש פה airbrush אני רואה. כבר עשית את זה. או, נקשר את זה קצת למציאות שלנו. הנה. לקחתי, מה קרה? זה בשביל כל פעם לצייר לי. היי. זה. אני רואה פתאום, אני רואה את זה בשני. כן, את רואה את זה בזום אצלנו, שזה ההקלטה, ואת רואה את זה גם... ברגע שאני בוחרת כלי,
אז אני רוצה מחק להוריד טיפה את החוזק, אז זה חוזר לי להוא ואני לא יכולה, אז אני אעשה עם לבן, לא חשוב. כן, יותר קל.
נס באותו רגע. איי, איי. עשו אותו לבן שיראו אותו. אז יוצאים ציורים יפים כשכולם עושים? בטוח שיוצאים דברים מאוד מעניינים. מעניינים זה בטוח, כן. עושים תמיד דברים מעניינים, וזה מרתק לראות איך ששני מוחות מתחברים על דף אחד. זה רק שניים שניים כל פעם, או שגם לא, יש לזה אין סוף. אני פעם אחת השתתפתי בג'ם כזה שהיינו איזה 15 וציירנו, על אותו דף? על אותו דף, כן. וואו, יש לך את האלה שתופסים פינה וכזה מקשקשים לעצמם, ויש כאלה שכזה בדרך כלל תופסים את רוב החלל, ואז אנשים אחרים מצטרפים אליהם. וואו, כן, מעניין. כן. זה גם משהו של אגו, כאילו, אתה כל הזמן מתמודד עם זה שנכנסים לך בציור ומתערבים לך ועושים שינויים וככה. כן, זה בטוח לא מתאים אם, לכולם. אם זה מראש מוגדר, אז זה ממש בסדר יוצא. קשה מאוד, אני זוכרת שעשיתי כאלה תרגילים עם ילדים במוזיאון, רציתי כאילו להראות להם ש, שכל עבודה שהם עושים, שהעבודה שהם עושים זה לא לתפוס עליה רכושתנות, כאילו, אתה יודע, בדיוק ההפך מהאינסטינקט, כן, שכאילו מציירים, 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 ואחרי זה כל אחד עובר לדף של מישהו אחר וממשיך, וככה. זה היה נורא קשה, נורא היה להם קשה, אבל כשנכנסים לזה זה כיף לא נורמלי. נכון. אני גם הקטע של הבעלות, עשיתי את זה ממש לא מזמן לקבוצה של אחיות. הם היו 3 אחיות ובן דוד שהגיע, ואבא שלהם היה שם. כן, התחילו לריב על מי עשה את הגיטרה. עכשיו זה לא באמת, כן, אף אחד מהם לא עשה, כי זהו, כל דקה הם החליפו דף. כן. ואז שראיתי את הגיטרה, היא באמת יצאה להם גיטרה מעוצבת כזאת, היא ממש מגניבה, אז אמרתי להם, עכשיו אני מבין למה רבתם על הגיטרה. זה שוב אותו המוח שצריך שזה יהיה מושלם, שזה יהיה דומה שזה יהיה כאילו, שזה לא סתם משהו מהאוויר, חייבים שזה, וכמה שזה יותר דומה למשהו אמיתי, זה ככה נחשב יותר טוב. כן, אני מופתע, אני מסכים, ואני מופתע שזה עדיין ככה עד היום, כי יש לנו מצלמות. נכון. דווקא זה הקסם הזה. משהו שלך שאתה הוצאת, אז כאילו, וואו, אם זה יוצא לך כמו באמת, זה אומר עליך שאתה יודע. כן, זה נכון. גם אשלח את זה לנעמה שתראה. אוי, מגניב. יש לה פחות סבלנות אליי. אוי, נגמר לנו 15 דקות, בוא נראה. או, מעולה. כן. תראה איזה יופי. מדהים. ממש סיפור, זה כאילו השלמה מוחלטת. כן, היה כן, ממש חיבור צילום טוב. מסך, אני ממש אוהבת את זה. אני שומר את זה, איזה יש לי פה יופי. אפשרות לשמור, אני שולח לך את הקובץ עצמו. את אוי, יכולה גם לעשות פייל דאונלואוד, וזה מוריד לך את זה. עשיתי צילום מסך, זה ממש, לא, גם טוב, כן. ממש יפה, וואו. איזה כיף. סיפור שלם, באמת. כן. רגע, אחזיר את עצמי לפה. אוי. אז איך היה לך החוויה באמת של הציור ביחד? חוץ מזה שזה יצא יפה, לא, ממש כיף, אני נורא אוהבת את זה. כן. אני מאוד אוהבת, זה משהו שאני גם, זה גם סוג של עיסוק, כאילו עם הילדים אני המון עשיתי את זה עם הנכדים שלי. יאללה, אז תודה רבה, המון תודה, תמי. תודה רבה רבה, תודה גם לך, ונתראה, ואנחנו נהיה בקשר. ביי ביי, מותק. תמי. אחלה יום.
אז כמה פניני חוכמה שתמי היום שיתפה איתנו. תמי מספרת שההבדל בין אנשים שהם ציירים ללא ציירים, זה בעצם אנשים שאף פעם לא הפסיקו לצייר. תמי נתנה לדוגמה את הנכד שלה, שהיום בן 15 וכבר אנימטור. כמו שתמי אמרה, אין דבר בעולם שאנחנו לא יכולים לצייר. בתור ציירים, אנחנו מניפולטורים שבעצם יוצרים אשליה של החיים על דף שהוא דו-מימדי. תמי דיברה על העניין הזה שאנחנו מציירים, אנחנו בעצם בסוג של דו-שיח עם הדף. דו-שיח בינינו לבין עצמנו, ממנו אנחנו למדים. לדעת להניח לדברים ולא תמיד להתעקש שזה יצליח עכשיו, מאפשר לנו בעצם לגלות שלפעמים גם הדברים מגיעים אלינו, דווקא שאנחנו בזמן מנוחה. זה בעצם עניין של לסמוך על התהליך, ממש כמו שקרה לתמי עם הפיסול בסבון שהייתה רק בת 10. תמי דיברה על ניגודיות, על קונטרסט, שעוזר לנו בעצם ליצור אשליה של עומק, וגם להגיע בעצם לגרעין, לאמת שקיימת בכל תחום בחיים. העניין עם זה שזה דורש מאיתנו סבלנות, להשקיע ולסמוך על התהליך. וכדי להגיע לאמת הזאת, אנחנו צריכים להיעזר בסבלנות ולדעת להשקיע. ועוד דבר נורא חשוב שתמי אמרה, זה כמה חשוב בעצם להוציא את הציורים שלנו החוצה. לא לשמור אותם במגירה, לשתף אותם כדי שנוכל לקבל פידבק ולהתפתח. להשתמש בעצם בציור כדרך שיחה עם הסביבה שלנו. בתגובות כאן למטה אני מוסיף לכם קישורים שתוכלו להגיע ליצירות של תמי וגם לספרים שכתבה בשנים האחרונות. מחכה לשמוע איך הפרק עם תמי השפיע עליכם. תזכרו להיכנס לעמוד שלי, לעשות עוקב, לייק ולאשר לי תגובה, וכאן תוכלו למצוא גם את כל הפרקים הקודמים של רעיון בציור. נתראה בפרק הבא. ביי!